בפתח דבריי אני מבקש להודות לכם על העמידה האיתנה ועל החוסן המרשים שגיליתם ב-11 ימי המבצע. זה אפשר לנו להשיג את יעדי המבצע בהצלחה יוצאת דופן. אני רוצה להודות קודם כל לידידי נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן. אנחנו שוחחנו 6 פעמים במהלך הימים האחרונים. הכל אני רוצה להגיד לכם שיחות חמות וידידותיות, והוא חזר בהן בצורה ברורה, חד משמעית, על התמיכה הבלתי מסויגת של ארצות הברית בזכות ההגנה העצמית של מדינת ישראל. אמרתי לו שכל מדינה שהיו יורים עליה אלפי טילים, על עריה, על בירתה, לא הייתה יושבת בחיבוק ידיים. ואמרתי לו דבר נוסף, שנעצור את הלחימה ברגע שנגשים את יעדי המבצע. הנשיא הבין זאת, וכך בדיוק עשינו. אני גם מודה לו על המחויבות להמשיך לשתף איתנו פעולה בייצור מיירטים של כיפת ברזל. תודה לך, הנשיא ג'ו ביידן.